אם יש דברים שלא ממש מרגשים אותי, זה לבוא לקניון לאכול, אבל אמרו לי שבחיפה יש איטלקית בתוך קניון, והיא גם אמורה להיות מאוד טובה. בואו נבדוק. כן. בבקשה. וואו, איזו מזרקה. שלום. לא נכון, לא? באמת או לא? באמת. לא באמת. לא באמת או באמת? מוי. מוי. העסקית בטרנטינו מאוד פשוטה, בסך הכל צריך לבחור מנה ראשונה ומנה עיקרית. לבדוק מסעדה טובה, הולכים על הבייסיקס, בודקים את הבוסקטה ובודקים את הבולונז, מה יכול יותר לסבך בזה? שלום, צהריים טובים. שלום. בבקשה, זה גרסיני, אולי תשתה אקוואפני? מה, סתם מים? זה ממש, ממש כמו באיטליה. האמת שאני לא כל כך אוהב את זה, האיטלקים מנשנשים זה כל היום, אני... מיותר. עיצוב יפה. יש פה סמלי אצולה של משפחות, השאלה אם זה מזויף, שהביאו את זה מאיפה שהוא. תפורה או אמיתי, מה אימו? עכשיו. השקיעו פה קצת יותר מדי, הייתי אומר, בשביל מסעדה בקניון, לא? הכי פשוטה שאפשר, וזה מה שעושה אותה טעימה, הם מכינים אותה בעבודת יד, וכאן הכינו אותה בעבודת יד, וזה מאוד מרשים. ולמה כף? כף, כי נהוג לאכול פסטה. לא, לא באיטליה. אוקיי. תודה. בבקשה. הפסטה עשויה בהחלט, כמו שצריך. על דנטה, כמו שנהוג לומר אצלנו באיטליה, הכוונה לא מבושלת מדי, לא רכה מדי. מה זה על דנטה, אתם שואלים? האם ידעתם שזה בא מהמונח שן, שתאכלו אותה, ועדיין השיניים שלכם יעשו איזושהי קרנץ' כזה שיש להם עבודה, לא משהו משהו. זה המושג. תגידי, המזרקה בחוץ. מאיפה היא? חיקוי של משהו או מקורית גם? מזרקה היא גם מאיטליה, היא גם נלקחה מ... איזה בית של מישהו שפשט את לחסרה, מערכת אמרה לי בכניסה שזה חיקוי. שמו דגש מאוד גדול במסעדה העיצוב, כדי שתהיה הרגשה אותנטית שאתה מגיע. אפילו המנורות שלנו הם באיטליה. שיחליטו חיקוי או לא? חסר לי מפות על השולחן. יש בצד אדום לבן, ומפות לבנות סתם יכולות להיות, שמרגיש מסעדה באיטליה. כן, תודה רבה. מה יש לפינוכם? פינוכם שלנו? הוא היה צריך זכוכית מגדלת בשביל לראות את זה. טוב, נו, אני אקחתי רק עושה. אוקיי. אני לא מאמין לך. אני אמור לאכול את הדבר הזה עכשיו? זה ארוחה בפני עצמה, זה כמו לזניה. אני אישית, לא חסיד גדול של תירמיסו, אבל טעים גם. מה אמא תגיד לי? לא גמרת מן הצלחת. אבל אמא, אנחנו לא בפולניה, אנחנו באיטליה. יאללה, חשבון. תודה רבה. 54 שקלים עלתה הארוחה, התירמיסו הענקי, המפלצתי, הוספנו עליו עוד 36 שקלים, 11 שקלים לקפה, ועוד קיבלנו 10% הנחה, כי אנחנו, לא יודע, עסקי צהריים. אוכל פשוט ומאוד טעים, עיצוב יוצא דופן ומושקע, ארוחה זולה, 8 במדד שלנו. 96 שקלים אין ספק, אחד המקומות הזולים ביותר שהיינו בהם לעסקית, וגם, אין מה לומר, בשורה התחתונה נהננו. רק חבר שאנחנו נמצאים באיזה קניון בחיפה ולא בפירנצה למשל.